אז מה קורה חברים? כאן אריאל ברצות החדש דש, והיום אנחנו משחקים עם אוריאן ועדן. תגידו שלום. למה אתם לא עונים לי? שלום. עדן לא מקשיב לי. אז היום אנחנו הולכים לשחק בוקס פייט ורילו. אני מקווה שהסרטון לא יהיה יותר מדי ארוך, כי צריך להעלות אותו כמה שיותר מהר. שלום לכם קבלים שלי, שימו סאב לייק, תצפו לקבלים. כן, וגם תשימו סאב לערוץ של עדן, נשים קישור בתיאור אליו. נכון, אתם לא צודק, אתה צודק. נכון. וואי עדן, למה אתה לא מעלה סרטונים? הם לא מדברים על זה עכשיו, חופש. אוקיי. הנה אותנו לאט. כן אח שלי, האם אדוני מעוניין? מפריד. כן אח שלי. מה? עדן, אפשר לעשות מזה פארק, אחי. אדיט. רגע, לא. אריאל, הסתדר לי השלט. יופי. הנה, אפשר להרוג, סיף. אוקיי. נו מה, למה להתעתק איתכם שם, קלבת? תקשיבו קבלים שלי, אני מאוד עצבני על הבוקר, כי האיראנים תקפו, זה כאילו היה לי זמן, אבל אני עדיין עצבני עליהם. אני החלטתי שהם תקפו כי אוריאן היה בשירותים. מה? לא באמת, כן? כן, אחי. רגע, שילדים קטינים לא יאמינו. כן, ילדים, לא להאמין. עדן ירמו, גם אתה קטן. טוב, אסור לקלל. למה לדבר ככה בסרטון? צריך לקבל את השונה, אנחנו זיגזג זונג. כן, אחי, אנחנו... מה לקבל את השונה? עדן, אנחנו מכירים כבר 5 שנים או 6. נכון, ואתה עדיין כזה. לא, אני לא. אתה עדיין לא מבין ציניות. מה זה? עוד נכון, אנחנו בסרטון. מה? איזה פארק מוכר יש לך, עדן? וואלה כי אחי, הוא גם לג'נדרי, לקחתי לך. נכון, מי שמנצח מקבל פארק. יאללה, לא מאמין איזה גיל היה לי. תראו איזה ריקוד יפה. לא רואים, זה מראה לי נקסט ראונד. זה באסה, אריאל פעם הבאה תצפה בי, כי רציתי להראות להם ריקוד פשוט יפה. הוא גם חינוכי ביותר. יופי, לפחות בחינוכי. כמו כאן חינוכית פריים. היי אריאל! היי, What's your name? היי אוריאן. וואי, אבל מה? שתיכם עליי! לא, אני לא הייתי פה. מה לא? שתיכם עליי! ועדן, אמא שלי דיברה עם שלך והיא אמרה, ואפשר, אתה בא אליי ב2. כן, אני יודע, היא אמרה לי שזה דברים שרם, כאילו עם אמא שלך. רגע, לא להרוג! מה זה? רחוק מכאן. למה אין אוויר בארץ? כל כך קשה. אתם בקרב? אוקיי, אתם כן. או שלא. אולי זה מוכר. אתה מוכר אותי באיביי. אומייגאד ממיין. שני כלב. שתיכם עליי. שתיכם. עדן, פעם קודמת גם שתיכם הייתם עליי ואני הייתי מולך בקרב, עדן, נכון? תודה. אריאל סתם מתערב. וואי, זה אומר את אריאל. למה לדבר ככה? צריך לקבל את אריאל. שכחתי שאני צריך לקבל את אריאל, כאילו אתה שונה. צריך לקבל גם את עדן, השחור הזה. טוב תפה, אני לבן. למה לדבר ככה? אנחנו בסרטון. אריאל. הייתי פה שנתיים. ומה אנחנו מנסים לעשות?
לא סתם להיי, יש אותם. אריה, לא באמת, כן? בצחוק. כן, אני יודע. אם אתה יודע מה המשמעות של מילה זו. בוא נתשמעו, אנחנו צריכים להתחיל סרטון חדש. למה? לא? סרטון טוב. כן. הרס לי, אחי. גם המוח. חבר'ה, תדרגו את עדן אם הוא שחקן טוב או לא. אני חושבת שזה שחקן מאוד טוב. תודה אח שלי, גם אתה. כמה מדרגים אותי ההומואים? אני וואלה חושבת, גם שחקן. סליחה, הדברים האלה. נראה לי הם מדרגים אותך אורי על 9. זה גם טוב. וואי, מרנין. כמה אותי? גם 10, אותך. 20. 20. 20. איזה גברים אתם. המרנינים שלי. שרי, לא אוהב לעשות את התרגיל השרה הזה. כן, עושה את זה כל הזמן. חבר'ה, אתם רוצים שאני אראה לכם קליפ שעשיתי על אריאל במקרה? תראה פתח להם, אותו. אחי, הם אולי תרשים אותם. למרות שזה הולך להיות עצוב מאוד. בשבילך אולי. כן, רק בשבילי. אה! עדן, שלח לי את הקליפ הזה בסרטון, אני אשים את זה בעריכה. מה? כל פעם מילי את הסמים, נכון. זה פעם בלמים. אתם בולבול. לא! לא! מה? זה שתי נובים. חבר'ה, לא אמרתי לכם את החוקים, יש לנו חוקים שאסור לנו להתערב בקרבות של האנשים. אל תשאלו למה. כן, פשוט זה מעצבן. למה? כי זה מעצבן. סתם. שיט, קרסתי. אני גינגנתי לך סיגריה חיים משוגעים. לא, הפסדתי, מבטיח, אחרי שתי ניסיונות. אורי, אני שומע בספוטיפיי. נראה לי אני גם אתחיל לעשות סרטונים ליוטיוב. נראה לי אני אתחיל לעשות סרטונים ליוטיוב גם. אני כבר עושה, אני צריך לחזור פשוט. כן, רגע, אני מקבל מזה כסף? לא? כן, רק... אז אני לא עושה. רק אם אתה גדול. רק אם אתה יותר גדול. כאילו אם יש לך נגיד 100,000 אתה מתחיל כבר לקבל כסף. כן. כאילו כל פעם שיש לך 1,000 לא, צפיות אתה מקבל איזה כל דולר. 1,000 צפיות זה 10 שקל. אבל אסור לך לקלל ולהגיד פאק כן. וכל זה, אסור לך. כי אם כן מבטלים לך בסרטון. אבל איך קוראים לזה, נו? אבל אם אין לי כרטיס אשראי בזה. אתה יכול להכניס כרטיס ניתן ואז זה יעבור, או שתכניס את של אמא שלך, זה יעבור לחשבון שלה. כן אריה! לילה חיים משוגעים, גינגנתי לך סיגריה חיים משוגעים. אוקיי. מה לא, זה השיר שלי, לא צוחק. אוקיי. שלי ושלך. כן, אבל אני שומע אותו בספוטיפיי. הוא מצא מיטה יותר נוחה שתיסעי בעבר. היי, אסור! נכון, הרי איזה גבר. עכשיו שמתי את המשקפי פרו שלי והורדתי אוי, אותם. לא. אז עכשיו חבר'ה, עלתה לי האורה, חבר'ה, עלתה לי האורה. אתם לא מבינים מה הולך לעשות לנו. אני ואדיט, אם אני נותן פה, אבל תמקרא וזה שככה הייתי יכול לעשות לאריאל קליפ מטורף. משפשתי. רק מי אתה רוצה לעשות קליפ? לא הבנתי. יחי. אוקיי. בוא נגיד, בוא נעשה עסקה, אתה הייתי בטים על אריאל? אתה לא. נגיד לך את לא, הבוסים. לא, למה? אחי, למה? למה להיות ילדים? אבל אורן, אני אקנה ממך את הבוסן אם אתה לא תביא. אני אביא לך בסינם. אם מצא מידה יותר נוחה שתישרף, אהבה, כמו כל הקירות שלנו. אוי ואבוי, יש לכם פה. שים אותי. פאק, אתם בלב. סליחה אריה, לא ידעתי. אימא'לה, איזה ראש מרנין אחי. הייתי 64 HP או פחות או יותר. אני לא פאק, אתה שאלתי מוריד כמה לי. הייתי. אריאל, צפה בי. שלח להם ביוטיוב, הופה. הנה, עכשיו תראה להם איך אתה משחק. טוב אריאל. אורן, אתה פגוע אחי. לא, לא, לא. משחק הבא, אם אני מת, אני מראה להם את קדם. טוב אריאל.
כן, אחי. איזה קרב מלחיץ. מה מלחיץ, אחי? לא! איי. וואלה, אריאל, כמה מדרג, אחי? אני נותן לך 10 מ-10. גם הבריחות היו טובות. אריאל צפה בי עכשיו. רגע שאני אמות. הנה, אוריאן, תהרוג אותי. אני רוצה להראות להם את זה. באמת? כן, באמת. יאללה, צפה בי. בסוף חבר'ה, אנחנו לא נוכל לעשות רילוד כי אני יכול להגיד את זה 15 דקות. בבוקס פייט זה יותר כיף, אחי. אז אחרי עוד מעט אולי נעשה סרטון רילוד. כן, אז אני אעלה 2 סרטונים היום. האמת לא עליתי מלא סרטונים כי היה מלחמה, הייתי אמור לעלות מלא. וזה עושה לך טוב. וואי, לפעמים אולי לא צריך לחשוב. הנה תנסו. הנה, בואי נוכל. תראה להם מה אתה שווה. הכל טוב. תן להם את השואו שלך, צ'וץ'. לא בגר! לא היה לי יריות! לא היה לי יריות! גם לי. אני לא מאמין, לא היה לי יריות. לא היה לי יריות, אחי. חבר'ה, הפעם קבלו אותי בסדר. אריאל, כמה אריאל, אתה עכשיו מדרג? תחזור. אריאל, אם אתה מת, אתה צופה בי. כן. לא, אבל אל תהרגו אותו בכוונה. כן, אני יודע. אל תהרוג אותו, אתה מתכוון. לא, what the fuck. כן. יאללה, אני צופה בך, אריאל, אני אדרג אותך עכשיו. וואלה, לא חכם, יש לך אריאל. טוב, טוב. חבר'ה, יש לי 8 מ-10. אריאל, 8 מ-10, כי לא שיחקת את זה חכם, היית צריך לקחת את הקיר שלי. איזה קיר היה? הקיר הברזל הוא היה שלי. אוקיי. טוב, לא נורא. תעשה חלק 2. סליחה, בטעות עצר. מה, כאילו עצר לגמרי? עצר כמה קטעים. אוקיי, עכשיו אני אמות ואני אראה לכם איך אוריאן משחק. רגע, מה אתה מת? אז אני רוצה להרוג אותך, בוא לפה. אבל לא... אחרי זה אני הורג אותך. כן. אחרי זה אני הורג אותך. אוריאן, אני איתך חיים. עדן, חכה, עוד לא תשחק עוד? סע, עדן. יאללה. יאללה. באוריאן, בוא נראה מה הוא יעשה. בקליסטיק? אחרי שתפיל בעדן, אני מסיים את הסרטון, כי אני לא יכולה לעשות יותר מזה. טוב אוריאן. לא. וואי, פגעתי בעדן בראש 77. עכשיו צריך לספור בעדן. איפה עדן? אריאל, בוא אני אהרוג אותך, בוא. אוריאן, אל תהרוג. טוב. טוב. אחלה ספירה, עדן. רגע, אוריאן. גו. יאללה, עכשיו תפיל בעדן. בוא נראה מה הוא יעשה. טוב, איזה פעם. לא. מה? לא! יאללה, אז יאללה, עושים סיכום חבר'ה? כן. בואו נעשה ראונד אחרון. אז ראונד אחרון, אבל תעשו את זה מהר. עכשיו בלי להרוג אף אחד, רגיל. וואו. זה מוכר. מה זה מוכר? פעם הוא לא היה מוכר, נכון עדן? כן. פעם הוא היה מטורף. היום מה עשו לו? תריץ לי. כן, תראה להם את הריקוד. רגע, תראה להם את הריקוד שרצית להראות להם? אריאל, עכשיו אתה צריך לצפות בי. אוי. לא. אבל אני הרגתי אותו, זה המהיר אמור להיות. חצי. חבר'ה, מהר, עוד שימות כבר. מה? אז כן חבר'ה, זה הסרטון שלנו היום. הרבה שנהייתם, אל תשכחו לשים סאב, לייק ופעמון, וגם בערוץ שלי. נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.